בוקר טוב, עם ישראל, חג שמח. זה בתור התחלה. לאור המשך הנסיבות וההתנהלויות של מדינת ישראל במתכונת הנוכחית והכיוונים שהיא הולכת, צר לי להמשיך ולומר עוד פעם, לא טעיתי. לא טעיתי בתחזיות, לא טעיתי בכיוון, ולצערי אני גם לא רואה המשך מצב שאני אמשיך לא לטעות. המצב שאני אמשיך לא לטעות ממשיך להתקיים מדי יום ביומו, והאסונות של מדינת ישראל ממשיכים להתרחש מדי יום ביומו, וממשלת האסון והזדון והחרפה והבושה שיושבת בירושלים היא מה שנקרא אם כל חטאת. היא ממשיכה בדרכה הנלוזה ובהאצת והרצת והגברת הרצת החורבן במלוא הכוח ובמלוא העוז. וזה מה שנקרא במרכאות כפולות ומכופלות. אני מאשים את ראש הממשלה נתניהו. אני מאשים אותך ברצח. אני מאשים אותך בכך שאתה אשם בכל האובדנים שיש למדינת ישראל מ-7 באוקטובר ועד היום, כולל הנפגע האחרון של היום. אני מאשים אותך ורק אותך באופן ישיר. אתה הגורם והמאיץ והמביא האסונות הגדול ביותר שקם אי פעם בהיסטוריה האנושית. אתה עולה אפילו על היטלר. אתה עולה על כל אלה שאמרו שקמו ואחריהם נגרמו אסונות נוראים ופשעים נגד האנושות. אתה שייך לאלה שהפשעים נגד האנושות הוא חלק משגרת יומם. אתה גורם ותגרום לכך שכל החטופים ישובו בארונות מתים. אתה מאלה שגורמים למה שעשה הגרמני ההוא הנוראי. זה בדיחה לעומת מה שאתה עושה. אתה היית שותף לרצח רבין ב-95 יחד עם בן גביר. אתה ממשיך את המשך הפעולה עם בן גביר, והפעם השמדת עם במדינה שלמה באופן גורף. אתה נתניהו אשם בכל המרין בישין, בכל הצרות, בכל הנפילות והפגיעות של ההרוגים, של השחיתות, של האונס, של כל מה שקורה וקרה מאז 7 באוקטובר. הכל מתחיל ונגמר בך. אתה בנימין נתניהו נושא באחריות על הכל. אתה אשם ואתה צריך ללכת. אתה צריך להיות נשפט על ידי החוק. אבל אני אגיד עוד משהו. אתה צריך להיות נשפט על ידי בתי הדין שידונו את מחבלי הנובה, אלה ששחטו ואנסו ורמסו ושרפו. אתה מבחינת הפשעים שלך
משתייך לכנופיית מחבלי הנבחה. לא יעזור, אי אפשר לא לקשר אותך עם רמת הפשעים שלהם. אתה בכל 17 שנות שלטונך הבאת לאסונות שמעולם לא הגיעו, האסון הכי גדול שהיה במדינת ישראל לא הגיע לרמת החומרה של האסונות שאתה מביא עלינו מאז שאתה יושב על הכיסא, ועכשיו אתה עסוק בארגון שחיטה של כולנו, של 10 מיליון אזרחים ועוד כל התפוצות בעולם, היהודיות בעולם, שתלויות במדינת ישראל. אתה הולך לכיוונים האלה, ואתה הולך להביא עלינו את חרפת החורבן, את ההשמדה, ואני אגיד לכם דבר יותר חמור. מדינה שלא מעיפה ראש ממשלה כזה בלשכה שלו ולוקחת אותו בכוח ומעיפה אותו על מאחורי הסורגים ודנה אותו בבית דין מיוחד כמו שידונו את מחבלי הנוח'בה, אז מדינה כזאת אין לה זכות קיום. זאת מדינה שאין לה זכות קיום. חורבן ענק שנוחת על מדינת ישראל בכל הכיוונים. אין ספק בכך, ולכך זה הולך. מדינה נוראה, אסון גדול שנופל עלינו בגלל בן אדם אחד שהוא יותר גרוע מהאסונות הכי גרועים שקרו למדינת ישראל מאז ומעולם. זאת המציאות, אין אחרת, וכך זה נראה. שבת שלום לכם. שבת שלום לכם, עם ישראל. כמה שניתן להגיד. וחג שמח, כמה שניתן להגיד.